עונת המלפפונים. בהגדרה המדויקת וכמעט המילונית תהיה משמעות הביטוי עונת המלפפונים, כינוי בעיקר בעולם התקשורת לתיאור שיא עונת הקיץ, שבה ישנה התמעטות ניכרת בפעילות בתחומי הממשל, התרבות והתקשורת, שכן מרבית האוכלוסייה ובכלל זאת פוליטיקאים ואנשי עסקים נמצאת בחופשה וכמעט שאין אירועים שמעוררים את עניין הציבור. לא תאמינו עד כמה הביטוי מגיע עמוק ממקורותינו, שכן הוא התחיל בגרמניה, אבל בכלל מגיע ממקורות יידישיים, ומכאן שיהודים ממזרח אירופה. ומה הקשר אלינו? תפס גם בהגה הקולנועית לתאר את תקופת הקיץ, בה יוצאים בעיקר סרטים שברי קופות לנוער ולצעירים, או מבול של סרטי ילדים ואו אנימציה, או פשוט סרטי מזגן. הנה, הרווחתם עוד מושג, שהסיבה היחידה לגשת לראות אותם היא בגלל שאולם הקולנוע ממוזג.